טוב, בוא נתח, אני אוהבת גם לקרוא וגם, אני אוהבת גם לקרוא וגם לשחק במחשב ובטלפון, אז אני אשים את זה ככה. לגבי יום או לילה, אני מעדיפה לילה. עכשיו, לקרוא או לראות, זה סדרה של הרע. אז תקשיבו, אני רואה סדרות באנגלית בדרך כלל, או סרטים, ואז פתאום כשעובד אני קוראת אותם, אז כאילו, מה הפואנטה בזה? אני בעצם מקרא כי אני עדיין קוראת את זה, כי אני קוראת כתוביות. נו, אוקיי. ספורט או כדורסל? או משחקי כדור, כאילו. אני חושבת שהתכוונו פה למשחקי כדור. אני מאוד אוהבת כדורסל, אבל גם כאילו ספורט בכללי אני אוהבת. אני אעשה כזה ככה, כן, גם קצת אוהבת שם. בשר או ירקות? בשר. להישאר בכדור, לטייל בעולם או להישאר בבית? או, שאלה קשה. כן, כאן, אבל לא יותר מדי, כי אני רוצה להיות בבית. נגיד, אני רוצה לקרוא אבל כשאני אהיה גדולה, אז אני כאילו בבית, בכל העולם. אז כן, ביי. תכתבו בתגובות מה אתם רוצים.